רואה פה פנה שמאלה, אחר כך פה ימינה. מה, לאן הגענו? מרכז מסחרי כזה. אין פה מצלמות אבטחה. מה חשבת שיהיו? קצת אופטימיות, בטח, מה קרה? חנה פה 8 דקות. קנה משהו והלך. מה עם הקופה? אולי שילם באשראי. לא נראה לי. אפשר לעזור? דה. ג'יביה יסט קוויאר? אתה רוצה קוויאר? למה? לא נראה לך טיפוס של קוויאר? מיני אישטרו, אז ניסרת. שוב? יש כל מיני סוגים, תביא מה אתה רוצה. נערף. תביא מה שיש לך במבצע. אז בוא איתי. תבחר לך משהו. אני ממליץ על בלוגה. זה הכי טוב.